טוב, בוא נקרא קצת. אני אקרא אני רוצה כרגע, אנחנו עוסקים עכשיו בחיבור הספר שלנו, ההמשך של בעקבות מרן הרב עובדיה. אני רוצה קצת לראות מהדברים שלו פה, מה אנחנו נלמד מהדברים שלו, כי אנחנו משתדלים להרחיב את הדברים ולהוסיף עליהם. בגלל זה אני אקרא קצת מהדרושים שלו מעט, כדי שנוכל אחר כך נתעמק בזה יותר להרחיב. אני אתחיל ככה, באור ישראל אני קורא את הדרוש השני לראש השנה. אתה ברמב"ם, אף על פי שתקיע השופע בראש השנה גזירת הכתוב, מכל מקום רמז יש בו. ההדגשה היא של גזירת הכתוב, מה הכוונה? הגמרא במסכת ראש השנה אומרת, שואלת כאילו, למה תוקעים? אמרת הגמרא, מה זה למה תוקעים? רחמנא אמר, הקדוש ברוך הוא אמר, רחמנא אמר. שאלנו הרי באותו עמוד, קודם כתוב למה מביאים את שתי הלחם כדי שיתברכו לנו פירות אילן, למה מביאים את העומר כדי שיתברך התבואה, למה ניסוך המים כדי שהגשם. מה השאלה למה? אתה הרי אתה עצמך אומר כל הזמן למה, אלא שופר עיקרו הכנעה. וזה מה שגם כן אנחנו למדנו את אמירי. אמירי מביא ראייה, זאת אומרת, שתשובה זה הכנעה, מזה שזה לא נמצא באלה שמקבע התשובה. אם זה היה רק מעכב את התשובה, זה היה צריך להיות בין אלה שמקבע התשובה, אלא למה זה לא כתוב שם? כי זה היה הפך התשובה בכלל. אז לכן, התקיעת שופר זה גזרת הכתוב. אתה צריך לקבל את השופר, כי השם אמר, בלי זה. בכל מקום הרי זה יש בו, יש בו גם טעם. מה השופר? הוא ישנים משנפים, ולא רק זה, אלא גם הרב סעדיה גאון, נתן למעשה עשרה טעמים. מכל מקום רמז יש בו, אורו ישנים משנתכם, בקיאים ורצו אותם, נרדמים תרדתכם, חיפשו ושיפרו מעשיכם, חיזרו בתשובה לפני בואכם. הביטו לנפשותיכם, היטיבו דרכם עליכם, יעזוב כל אדם דרכו הרע, מחשבתו הלא טובה. על פי זה, פירשו המפרשים מה שכתוב, תיקו בחודש סופר, בכסר ליום חגינו. כי חוק לישראל הוא חוק, זה לשון גזירה בלי טעם. כמו שכותב הרמב״ם, גזירת הכתוב הוא, מכל מקום משפט לאלוקי יעקב. כי האלוקים מבין דרכיו ויודע את מקומה. הוא יודע, אלוקים יודע את הטעמים, זאת אומרת, אנחנו צריכים לקבל את זה בלי טעם. יש נעשה ויש נשמע. נעשה זה פירוש הדבר, אני מקיים את דבר השם, בין שאני מבין, בין שאני לא מבין, ועד רבה. ככל שאני לא מבין, אני יותר עבד, נאמן. אבל אני גם בן, והבן רוצה לשמוע, כוונה לדעת למה אבא רוצה ממנו כך, ואז הוא מוסיף על דברי האבא, לפי רוח הדברים שאבא רצה ממנו. אכן כתוב ככה, אז הוא אומר, מכל מקום, הרמש כתב הרמב״ם, הוא טעם כעיקר, הוא רוצה לומר שזה טעם העיקרי, מה שכתוב, היתקע שופר בעיר ועם לא יחדו, וכן כתב רב סעדיה גאון, ואכן, בסדר התקיעות צריך כל אחד לכוון דבר ראשון שהוא קיים מצוות התורה שנאמר יום תורה יהיה לכם. זה דבר אחד פשוט, וגם יראה בלבו את הטעם של המצווה שהוא חוזר בתשובה שלמה, כמו שכתוב, כי אחרי שובי נחמתי ואחרי עבדי סיפקתי על ירך בושתי וגם נחלמתי כי נשאתי חרפת נורא. אמר הנביא, נשמה שומע את כל השופר ולא נזהר, ותור אחר ותגחר דמות בראשו יהיה. בזמנם השופר היה כלי הודעה של ידיעות, כמו שכתוב אצל נחמיה, שאמר להם, תשמע את כל השופר, תבינו ששם האויב בא להתקיף, תבוא לשם, תתאספו במקום שתשמע את כל השופר. נשמע השופר את כל השופר ולא נזהר, הוא לא רוצה לשים לב, זה כמו אחד ששומע את האזעקה ולא נכנס למקלט, הוא נפגע. כך קרה גם כן, בעוונותינו הרבים במבצע עופרת יצוקה. אנשים יצאו למרפסת לראות, היה אזעקה, יצאו לראות כי כל הזמן היה ניסים, אז הם בגלל שלא נזהרו, נפגעו כמה אנשים ביחד. אבל לא התוודה בפיו, בין סדרי התקיעות משום הפסק. והרי אין התשובה אל הבירור הלב,
עיקר התשובה זה יעור הלב, כי הוא אומר בקידושים. איפה אנחנו יודעים? הוא אומר לי, שערה את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור. ואילו היה רשע גמור, הוא אומר לה, אני צדיק גמור, היא לא יכולה לבטל את הקידושים. למה? הרי זה מקודשת מספק, אבל שם הירר תשובה בליבו. עכשיו נדבר מבחינה הלכתית, לא רק עניין רעיוני, כאן יש הלכתית, וכי נהיה גם עוד כבי הגע בקהילתו שלו, יפסיקו בסדר תקיעות כמר גדוי או ירצון כיצר בו. לא כמו אריזל, זאת אומרת, מה שכתוב בתשובת הפריגר, כן. והגריס מבריסק היה מכריז בעצמו קודם התקיעות, אבל יפסיקו באמצע התקיעות לומר לא יהי רצון ולא בידוי. רק אחרי סוף התקיעות, כן, וכמה גדולים, וכי כמה גדולים. אמר בכסל ליום חגינו, מה זה בכסל? רמז למה שכתוב הפוסקים, שצריך לחסות השופר קודם התקיעה. למה? למה צריך לחסות את השופר? כדי לזכור את העקידה. גם בזה אנחנו, לא רק שופר שלה, אם מזכיר לנו את העקידה, שזה היה מקרני האל של יצחק, רמז למה שכתוב, שהצניע את יצחק עצמו, רמז למה שכתוב בפסיקתא. שאברהם אבינו מציע וכיסה את יצחק בשעה שבנה המזבח, עד שאת העקידה, למה? כדי שלא ייפסל, שלא יזרוק השטן אבן בו ויעשה במו, ייפסל לקורבן. לכך מכסים את השופר, שזה עצמו גם כן רמז, עקדת יצחק, וגם לזה חזותו של אברהם אבינו. כל זה, ועוד יש לפרש מה שכתוב, כי חוק לישראל המשפט על דרכי יעקב, או מה הכוונה. כי ידוע, ששם ישראל זה המדרגה הגבוהה, כי יעקב אבינו זה השם היסודי שלו. זה העם הפשוט. הצדיקים זה כמו המעלה הגדולה שיעקב עלה אליה למדרגה נוספת, זה ישראל, הם נעלייה. יעקב רמז המונם, והנה בנוהג שבעולם, שאין מגישים למשפט אל האדם שהוא חשוד בעבירה לחוק, או מישהו ישר דרך, לא מביאים אותו לשופט. אהבה בראש השנה אנו אומרים בתפילת היום, אהבה תפילה, היום יעמיד במשפט כל יצור העולמים, גם צדיקים, כמו שכתוב בראש השנה, כל באי עולם עברו מפניו, כאילו מרוב. ויש לשאול, למה יביא את הצדיקים למשפט? חוק לישראל, זה חוק. למה חוק לישראל? למה מביאים צדיקים? חוקה חכה כדור בזה אותם, שגם הצדיקים יבואו לדין בראש השנה במשפט, אלא כי יעקב, זה פשוט, זה הגיוני. ולתת לאיש כדרך אמר לה, תחושב שהוא עושים טובים, כי אנחנו יודעים, לפני התורה אמרו... רוצה לומר ככה, חוק לישראל, עצם הדבר שמביאים למשפט את הצדיקים, זה חוק, זה לא הגיוני, אבל זה רצון השם, אז אנחנו, זה נכון. אבל האמת היא שזה קצת קשה, כי כתוב אין צדיק בארץ אשר עושה טוב ולא יחטא, גם לצדיקים צריך לעשות תשובה, גם להם יש, מה, אבל אולי זה מה שחז"ל אומרים, ראית תלמיד חכם שעשה עבירה בלילה, אל תראה אחריו ביום, כי ודאי עשה תשובה. לכן, למה צריך את ראש השנה, זה חוק. במדרש רבה, איתה לפסוק, אשרי העם יודעי תרועה, אמר רבי יושיעה, וכן אין אומות עולם, תראה, בילקוט מעם לא איזה, יש דבר מדהים. הוא אומר, היה בר תוקע, שמיר דתו, רחמנא ליצלן. ומלך שנצאו אצל שופר, אמרו לו, זה כלי ניגון של היהודים, משה מי יודע לתקוע? אמר הבר תוקע, אני ודאי יודע לתקוע. תקע תקיעה, הלך לו שורים, הלך לו תרועה, לא הלך לו. עד שהוא בירר את הדבר הזה, אמרו לו, תרועה זה כנגד, תקיעה זה כנגד אברהם, יש לו ישמעאל. שברים זה נגד יצחק, יש עשיו. תרועה זה נגד יעקב, שם אין מקום לזה. אז זה כזה זיזה אותו, ראה שהוא לא יכול לתקוע, חזר בתשובה, אחר כך ידע לתקוע. זה מעניין מאוד מה שהוא אומר, הקוט מעם לא עזור לדבר הזה. וכי אין אומות העולם יודעים להריע, כמה קרנות יש להם, כמה חצוצות יש להם, אלא העם ידי תרועה, אלו ישראל שיודעים, מכירים לרצות את דבריו לתרועה. הכוונה שמכירים את תרועה זה דין. הם מכירים את הדין, מקבלים על עצמם להיות עבדים נכנעים לקדוש ברוך הוא, לקבל את הדין שלו. ואז הוא עומד מכיסא הדין, ויושב כיסא רחמים, מתמלא ברחמים לעמי ישראל. עד כאן. כן אמרו במדרש, על הפסוק עלי אלוקים בתרועה השם בכל שופר. בשעה שהקדוש ברוך הוא יושב למשפט, בדין הוא עולה.
כשהקדוש ברוך הוא יושב למשפט הדין דווקא, שנאמר עלי אלוקים בתרועה, מתחילים דין. זה הסברנו, למה ראש השנה לפני יום כיפור? כי ראש השנה זה דין, והקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יזכה בדין לכתחילה, כמו שכתוב שבראשית ברא אלוקים בדין ברע של העולם מקיים צירוף מידת הרחמים, אבל הרצון של הקדוש ברוך הוא שאדם ישתדל להגיע למדרגה הכי גבוהה, שיכול לשרוד גם בדין ולא רק ברחסד, שזה כבר ויתור מסוים. עלה אלוקים ותרועה, אחר שישראל נותנים שופריהם ותוקים לפני הקדוש ברוך הוא, כמו שציווה בתורה, יום תרועה יהיה לכם, שמקבלים על עצמם את הדין, עומד בכזה הדין ושבע כזה רחמים, שנאמר השם הוויה, וכל שופר. קודם מתחיל אלוקים, עלה אלוקים ותרועה, השם בכל שופר, ומתמלא ברחמים על עמו ונחתו, הופך עליהם מידת הדין למידת הרחמים, ראינו. איך זה קורה? על ידי התעוררות התשובה על איזה שופר. לא סתם תקיעת שופר, אלא זה הכוונה, עכשיו על ידי תשובה, מבינים מה השופר בא ללמד אותנו, בא ללמד אותם את התשובה ומקבלים אותם. מה שנאמר את הקשופר, ואיבא מרחד הוא. וזה שאמר, עכשיו על ידי תרועה, כלומר, מכירים ויודעים את סגולתם על אתר, וישוב אל השם. מלבד הפירוש יודעי תרועה, יודעי סודותיה, יותר הרבים, לא נשאר לנו יהודי תרועה עם מסוגות כאלה. שמעתי סיפור מדהים, מה שהוא מספר כאן, כדאי שתשימו לב הסיפור הזה. אני קשה לי להבין את הסיפור הזה, איך ש... טוב. שמעתי כי מוביל רבי הגאון רבי זרתיא, ראש ישיבת תורת יוסף, שסיפר כי הגאון רבי שלמה אליהו, בעל שו"ת בית דינו של שלמה, שהיה רבה של חלב, היה נוהג בראש השנה לעבור לפני התיבה כשליח ציבור. כי הוא היה כל ערב. נעים גבירות ישראל. שם היה תוקע בשופר, וכך היה נהג משנה ושנה. כשהגיע רב לזקנה מסביבה, הודיע לפרנסי הקהל שבאו לביתו לבקר אותו בשבת שלפני ראש השנה, והודיע להם גמרנו, אני כבר זקן, לא יכול, נמצא לנו השנה ליד שבת בפגע. אין לו, הבריאות שלו לא מרשה לי. נענו בפרנסתי, ואמרו, נענו הפרנסים אמרו, אולי יועיל רבינו לומר לבנו הרב אפרים בלשות דגל מחנה אפרים. הוא יבוא לפני התיבה, שמע כן בנו של רבי אפרים, בא לפני אמר רבי, הוא אמר, אבא, אני מוכן למלא את מקומך השנה, ננה גאון לדבריו, וברך אותו בהצלחה, אחרי חיה. בראש השנה הלך רבי דגל מחנה אפרים, בית הכנסת עבור לפני התיבה, אבל שמע דתקוע, נתבלבל קצת בתקיעות, ותקף תיקן מיד כדף, ובוא ראשי הקהל אל הרב על בית דינו שיעורו לבקרו, נשיק ידיו כיבאו, ושאל אותם איך היו התפילות, ישיבו, בשבח התפילות הנפלאות שהתפלל לשליח ציבור רבי אפרים, שאל אותם איך היו התקיעות, על זה ישיבו בשפה רפה. והרגיש שלא היו תקינות כל כך, תקף קרא לרב אפרים, שאלו על זה, ישיבו, כי היה קורא אי רצון של התקיעות, ושלח מלאכיך הקדושים הממונים על התקיעות, ותקף ראה שבא מלאך על ידו. ויפה אליו אחד מהשרפים התייסב ממנו, לזה נבהל, אומר, הייתי מלאך, שחק בעל הדינו של משהו, אומר, אתה קורא למלאכים ואתה מפחד מהם? איך זה? אתה הזמנת אותו, שיבוא אליך ואתה מפחד מהם? עד כאן שמעתי, זה מעניין מאוד. ובזה מצאתי כי גם לבשר בת רבים, על הפירוש, ויסקן אהרון מלמד שלא שינה. מה זה לא שינה? אברהם אמר, הכי נעלה על דתנו שאהרון ישנה מיד מצוות. רצונו לומר, מחמד בלבול פחד הקדוש ברוך הוא באחד מקום השכינה, על זה שהוא לא התבלבל, לא שינה הכוונה ששמר על כל רוח וכמו שצריך לעשות את ההלכה, בגלל שצריך לעשות הלכה כהלכה, כי ראוי, אז הוא, כל החשבונות נמחקו, הכל נדחה הצידה, בגלל הרצון שלו לקיים את דבר השם כהלכתו. ומחד אומר מקום אחד המקום השכינה, מקום שיצא אש, אכלה את בנם, נדב ועל כגון זה אמרו אשריו יהודי תרועה. אלה שיודעים את הסודות הגדולים, אכן לנו הדלים, שאנחנו לא יודעים את הסודות של תרועה, לא יכולים להזמין מלאכים שיבואו לצדנו, לפחות מכוון לשוב בתשובה, כמו שאמרו במדרש תהילים. תיקו בחודש שופר. מה זה חודש? חידוש. חדשו ושפרו מעשיכם על ידי השופר. כי השופר עומס גם על השופר של בזמן מתן תורה.
כמו שכתוב בו, ויהי כל השופר הולך וחזר, לכן אסור להסיר בשעת תקיעת השופר, כי על אותו שעה כתוב במדרש, בגנון של תקיעת קבלת התורה, מתן תורה, לא קבלת התורה קודם, אחרי שהיה מתן תורה שהקדוש ברוך הוא דיבר את הדיבור, כל העולם שקע, שור לא דעה, אמור לא נער, סוס לצנר, ציפור לצפצף, מלאכים באפור, שרפים לא מקדוש. וכל השופר נשמע מגזור עולם זוכו, ראינו מה שכתוב פרק באזור, שהשופר שהיה בנתן תורה היה שופר של אלו של יצחק היה. והתקיעה בשופר של אלה היא, כדי להזכיר כזאתו של יצחק אבינו, נמצא שבתקיעת השופר, גם כן שופר של אלו של יצחק. לכן, בשופרות של מוסף, אנו מקדימים להזכיר שופר של מתן תורה, ולכן אין לדבר, לא להשיח, לא להשתהל. צריך להוציא כל תרוק מהפה, כל קודם. השם ודומיה בתפקיות, לקיים המצוות עשה משמע כל שופר. אחר אמר קרנה, קרנה. כי הקרנה זה מעניין של התשובה, דברים בגלל. מה הכוונה? הדברים בגוף, קחוי מכם דברים ושוב על השם, אשר בזה תורה מכירים בו לשוב בקבילה. אמרו חז"ל, למה תוקים מרעים מיושב חוזרים תוקים מאומת כדי לבל סופר? איך זה יכול להיות? מה זה מבין את הסופר? גם כן, תוקים מיושב תוקים מאומת. רש"י מפרש, אם ישמע השטן כל השופר, ולבוא יבין איך ישראל מחווים את המצוות, אז מסתפנים טענותיו. עצם הדבר שאנחנו פרקים עוד נראה את זה. אז לא יכול להסתיר. תוסף כתבו בשם הערוך, שהייתם בירושלמי, כאשר הוא שומע כל השופר, פעם ראשונה, הוא מבואב ולא מבואב, ושומע את השופר פעם שנייה, אמר, בטח זה השופר של ימות המשיח, שבא הוא היה ביום את הקו בשבוע גבוה. הגיע זמנו להתגלה ואין לו פעם לעשות ביטוי. לכן אמר פרדס הגדול לרש"י. שורש רבן חננאל, גם כן, בטור. והנה השטן שואל אותו, שואל הרבן ימי סתובן, מה השטן פש, כתוקניה, זה אגמר, לא הוא ניבר. אלא חושש מאוד, כי הפעם הזאת התעוררו ישראל לדרך כלל לדעת לא תשובה, ומלך כאו כתו, וישחד את הצדיקים, כמו שכתוב בסוכה. כן. והנה, בדרך כלל תקיעת שופר יתרת מלחמה להזיק להכין את כל אנשי הצבא, מפקדים, צילים וכאלה מודל נפשם, להתעזר בעוד את עצמות נגד האויב, מבקש נפשם כמו שהיה בספר נחמיה מוזכר, כן. ואף השופר של ראש השנה, יש בו סגולה זאת, להתעזר ולהתאמץ בכל משך זמן מלחמת עשר הרע, אשור בתשובה, מבחינת ראי כל השופר הולך וחזר. הנה. נחלקו במסכת ראש השנה ודף י. רב לזר אומר, בתשרי נברא עולם, רב שמעון במצווה נברא עולם, הלכה כרב בשועה. כתבו התוספות, אם כך, איך אנחנו אומרים, היום הרת עולם. אז הוא אומר ככה, אז יש בתשרי עולם עכשיו, אז רק הריון. הרת עולם זה כנראה בשעתה הריון ולא בראייה. זה מה שאומר, עכשיו רוצה להגיד ככה, יש מחלוקת במשלי, ילקוט שמעון אני מבין במשלי, היה מחלוקת מעניינת מאוד, דוד המלך ושלמה. וההמשך היה גם כן רב אליעזר בן יהושע, תחילה היה מחלוקת בין דוד לשלמה. היכן החכמה מצויה? רב אליעזר אומר, עיקר זה ההיגיון, הראש. שהוא אומר בלב, זאת אומרת, לא מספיק חוכמה. אנחנו רואים שהרבה פעמים אדם יודע דברים, זה לא אומר לו כלום. למשל, מהשני סיגריות, יודעים שהסיגריה מזיקה מאוד, אבל זה רק בשכל, זה לא עבר אל הרגש. זה לא משתה עליהם כלום, הידיעה הזו. אני רוצה להגיד ככה. בלזר אומר חכמה בראש כל אדם, ראשו אומר בלב, ולפי שיטתם, ראשו יום הדין, זה באמצע השנה, זה הלב. למה? כי א' תשרי זה בדיוק האמצע. שערי הבריאה הייתה בניסן, תשרי הוא אמצע חודשים. וכל איש נידון לפי חוכמתו.
כיוון שהחוכמה הוא בלב, הוא באמצע גופו של האדם, מבין אדם שבלב, בראש השנה עדיין מבין הפשיט בתשרי, אבל איזה שיטתו שבריאותו למצווה תשרי, נידון גם כפירעו דו ראש השנה, שיתר תפר בראשו של אדם. ואמרו, מה שאנו אומרים תפילה זה היום תפילת מסכה, וזה ראשית חוכמה, יראת השם, זה עיקר הנקודה של החוכמה, להגיע ליראת השם. תלתן היום, כשהקדוש ברוך הוא בית דינו יושבים בכיסאות למשפט ודנים את כל עולם משבט ובחסד, אנו מזכירים זכות עקדת יצחק וזכות כל שלושת אבות העולם. עכשיו למה הדבר באמת? לאנשי חיל נמצאים בקו החזית של מערכה כבידה נגד האויב, ובין כך חזדה כל התחמושת שבידם, ישלחו מברק דחוף אל המפקדה, להכריש להם תגבורת, מטוסים, טנקים, כמטירה וכו', כדי שיכולו להתגבר על האויב. כך אנו, אשר כדלים וראשים דפק דעתך, אין לנו אלא שיח ספרתנו, לא אלא אנו מרגישים בנוי תקוי זכויותינו, לכלות כאן מלחמה שבידינו, זאת אומרת, אנחנו רוצים תגבורת, אני רוצה להגיד ככה, כמו שכשאין לכוח לחיילים בחזית, מה הם עושים? מבקים תגבורת מהעורף. גם אנחנו, שבאים לפני הקדוש ברוך הוא צריכים לעבור, כמו שחז"ל אומרים, כל שנה שהיא רשע בתחילתה, מקימים לה בסופה. כשאדם בא בהחדאה לפני הקדוש ברוך הוא, שזה קצת התשובה, אדם צריך להרגיש כמה הוא דל זכויות, ואז אנחנו רוצים תגבורת, מה תגבורת? הזכרת זכות אבות, זכות הגנת יצחק, זכות מתן תורה, תהיה בשופר שלה, היא להזכיר זכות הגנת יצחק, שהם המברקים למפקדה עליונה, לא הם המלכי מרום שלנו, כשאם הם לבוא לעזרתנו, כמו שכתוב, אל תבוא משפט אל עבודתך, כי לא יצחק ותמך כל חג. כתב רבי נוסעי דגול, כי בקיום מצוות תקיעת השופר עוד מצפים בכל שופרו של משיח. שכולנו מאמינים, כי בו יבוא לא יאחר. מתי היום וכל התשמעו, כמו שכתוב בקרא בלזר. שהקרב הימני של ידו של יצחק, זה המוכן לשופרו של המשיח, לכן כתוב שופר גדול, הקרב הימני. וטב נוסע, שתקיעת השופר גם להזכירן הנס של תקיעת המתים, שנאמר, כל איש ותבל יש לפני הארץ, אלה שכבר נמצאים בתוך הארץ, הקרובים. אם שונא שרים תירד כמו שאתה תשמע, הוא שוכנה ארץ כמו שכתוב, וקיצר אני שוכנה הפר. היינו לך מתים, וגם להזכיר קיבוץ נתחי ישראל לצפות להם, שנאמר, הוא היום מתקל שופר גדול, בא ותגרס השואל נכון בארץ מצרים, השתחרו לשם הרכבו שלו היום. וכן הם, עבר את השופר פרויה, קראתם בו, וכן ישבתם יש לו. וגם זה כלול ככה, כתוב ברמב"ם, ואין ישראל נגלים אלא בתשובה, שנאמר, הפסוק, ובא לציון גואל, שבפי של יעקב, אז עוד פעם, גם כשאנחנו מזכירים את משיח, מזכירים את תקיעת המתים, שוב זה מזכיר לנו את החובה שלנו לחזור בתשובה. טוב, זה היה דרוש של ראש השנה, אחד. עכשיו, אני אקרא עוד אחד. תקנה עשרת ימי תשובה. איתה ביומה. אמר המאיר, כיצד מתוודה, איך הוידוי? אביתי, פשעתי, חטאתי. כן אומר בסר המשתנה, ותודה לו את כל עוונות בני ישראל, עוון, פשע וחטאת. כן אמר נושא עוון, פשע וחטאת. החכמים אומרים לא, סדר הוידוי. חטאתי, אביתי, פשעתי. מתחילים עם שוגג, חטאתי זה שוגג, אביתי זה בזיל, ופשעתי זה מזור. שערי חטא הוא שוגג, שנאמר נפש היא קשה בשביל זה, אבון זה מזיל, שנאמר קראת הרב וקראת הנפש היא ירונה בת, יש איזה מרד, שנאמר מלך מואב פשע בי. וכי אחר שהתוודה על הזדונות והמדים, כזום וכזום וכזום, אלא ודאי, חטאתי, חוויתי, פשעתי, מתחילים מהקל אל הכבד. וכן זה דוד אומר, חטאנו עם אבותינו, עיוורנו וירשענו, אם כן מה שנאמר עושה אבותי של חטאת.
ואתה גמר ככה, אמרנו שאני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם. בשעה שישראל חוזרים בתשובה לפניך, עשה להם זדונות כשגדולים. צריך לדעת מה ישיב המאיר על הקושייה. שמאחר שהתוודה לזדונות, חוזר ומדל השגבות, שואל רבדיה, למה זה כך? נראה לתרץ, עשיר לרמיר, שבאמת לא היה צריך להתוודות על השגבות, שכל אדם בשר אדם מותר בכל שגבות. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, יחטא הכוונה, יחטיא את המטרה, זה שגג. זה ידוע, ושנאמר רק דרך הסדר ישמור, אין הקדוש ברוך הוא הביא תקלה בינתיים של צדיקים עצמם, וצדיקים עצמם לקושק, ולא מטוס אותם אומרים שזה רק מאכילה ושתייה, זה הופך להיות גוף האדם, זה חשוב מאוד, אבל אני לא יודע, הוא כנראה למד שזה הולך על כל החטאים. אלא הדבר כמו שכתב מרם אלשיך, פרשת ויקרא, אחידה בראש דוד, שלא ייתכן אשר בנפש היה שכלית וקדושה לקשר בשם חטא שלא מדעת. וואה, קידוש גדול מה שרוצה להגיד כאן, שחטא אש גגה קורה לבן אדם רק אם כבר חטא פעם. צדיק גמור הוא לא בא אליו, אז הוא בכל זאת תוספות שואל, הרי הרבה המוראים נכשלו בשגגה, אין תוספות עמוק כלל, שזה רק נאמר על המחלות, כי מחלות יכולים להיות חלק מגוף האדם, אז זה רק נאמר. אז הוא אומר, תירוץ אחר, לא כמו דברי התוספות, הוא אומר שכאן הכוונה, רק אם אדם כבר עבר פעם בעבירה, נפסל ברצה חוץ מפעמו. זה גורם לו לקשל בשגג. בעולם אי אפשר לשגג מי עוון מזה שקדמו. זה שנאמר, כי עווני אגיד, אליי מחטאתי שחר וכישלון, ועוון המזיד, אז אני דגל חטאתי שנעשה בשגג. כמו שפה, הוא אומר ככה. שהמאיר אומר, למה צריך לדעת על השגג אחר כך? כי השגג שבא, זה בא בגלל עוון המזיד שעשה קודם. ועיין עוד בספר פני דוד, ולפי זה ניחם אשר אמר המי, שצריך לדעות, כי זה אחרי, תביתי, פשעתי, חטאתי. על ידי שהביתי, פשעתי, לכן חטאתי, זה שנאמר נושא המפה של החטאה, פי סדר עבירה, שהעבירה באה בשגג אחרי שהוא היה במזיד. לכן אמר מחיתי כאן, שאיניך אתה תחילה מוכל על הפשע, שהוא גם לחטא, שעל הפשע נמחר גם בין החטא, תחילה, הסיבה ואחר כך המסוגל. עכשיו הוא מביא סיפור יפה. סיפור יפה, איתה באיגרת עבדי ספר יועץ. כדאי שנשים לב לזה. בובדו שמעון, שני אנשים, ירדו בו נהיה לבוא את משפחתם, והיא שער גדול בים, והם הגיעו לספרד, בית השמד. שקלה שבע שני אחים וכמה ימים, אונייה שערה עד נשרפה, היה לה כל המזון שהיה להם נגמר, והפגע ראובן בבית מחוץ לחומת העיר ויחמלו עליו, ויתנו לו שם בשר לאכול ותרע מנה. שמעון גם הוא הלך אל בית אשר בעיר, וגם שם הסכימו לקבל אותם. הם לא ידעו שהם יהודים או לא יהודים, והם הסכימו לקבל אותם. ביותם עייפים וחלשים מאוד, ישבו שם ימים אחדים, ולא סיפרו שהם יהודים, כי בספרד היה חוק שיהודי שיבוא לספרד ירק. לא סיפרו. היה אחר ששם הרוחם וידעו כי בכל מלכת, ויכולת בעלי הבתים אשר גמלו עם המחסת לא ידעו. יותר מפרדו, התוודא אל ראובן בעל הבית אשר גמלים, ואמר לו, אני רואה שאתה יהודי, ותדע לך גם אני יהודי. מן היהודים מהנשיאים אנכי, אני וכל בנו שביתי שומרים מצוות השם בסתר. ובמרתף, מתחת לארץ, אני שוחד, בודק, נזר מבשר וחלב. כן, אל תתעצב, כשהיית בבית שלי, אכלת בשר, אל תחשוב שזה היה בשר לא קשה, זה בשר קשה. אך שמעון ידע בלכתו, כי בית נוכרי ישב, ונבות אכל בגלל פיקוח הנפש. והיא ברורה מנגרם, והלך שמעון אל חכם מרוב ישראל, מה זה עשה אלוקים? שאני דווקא נפלתי בבית של גוי. לכל בשר תמה, ולראי הפליח אסדור,
וישיבו דבר בני, אגיד נא לי, אל תחד מני, מעולם לא אכלת דבר אסור לאונס. והיום באמת נכון הדבר, פעם הלכתי בנערים ביער וראיתי אוכלים לחם בגבינה של נוכלים, מסתם מאה של הרגילים, התאבאתי את הבר הבא לגבינה וליין וטעמתי מהם. אמרתי, אסתך השם לעבדך בדבר הזה. זה רק איסור הדרה בונה, יין של גויים, סתם יין וגבינה, רק דרה בונה. ויין החכם אמר צדיק השם בכל דרכיו, וירחה הטוב ממך מעולם לא בא בפי דבר אסור, ויש מראשם תקלה גם בצרה ואונס. אבל אתה כבר עברת את פי השם בלי אונס, לא יקרת בינם לעשות לך נס. כן, אז אני אומר, גם ויזה הרב יוסף חיים, יוסף בניהו, זאת אומרת, הבן איש חי, בראש השנה, בא לטמא, פתחים לו הכוונה, שאם אדם עשה עבירה כבר, אז הוא יכול להתקשר יותר בקלות בשוגג. נאמר בתורה, כי ביום הזה יכפר עליכם את היפים, כל אחד יותר, הוא רק שוגג? לא. הרי יום כיפור נועד גם לנזיר. לכאורה היה צריך להגיד בכל עוונות תפל. יום כיפור מכפר באמת גם על עוונות שבמזיד. למה אמר רק חטאת לחם? כאילו רק שוגג. אמנם, אבל להגיד לנו כך, שאין יום כיפור מכפר אליהם בתשובה. והתשובה מהירה מהפכת את הזדנות לשגגות, ועוונות נפחים לחטאים. כי למה הוא קורא את זה? כי יום כיפור עשה את כל החטאות, את כל העוונות לחטאות. לכן אומר שהעיקר על יכפר חטאותיכם זה כבר אחרי התשובה, על נשאר חטאות, ואז זה בא יום כיפור לכפר, ועוד יש לומר כי מה שאמרו, דווקא עוון לא תעשה לבדו, הוא מתכפר לגמרי יום כיפורים, אבל יש עוונות שיש בהם כרת ומתעד בדין, שלא מתכפר לגמרי יום כיפורים, רק לעצרת האיזורים. שנאמר, פקדתי בשבט פשעה מנהגים עוונם, אבל, באמת, דברים אמרו שהיוונות שהם במקרה במזיד, אבל בשוגג, אם עבר על גרד, בשוגג, נמחה לגמרי יום כיפורים. ואל תדעי קרא, פקדתי בשבט, פשעם, פשע, ונגיעים חטאותם רק מזיד, אך ייתן את ידי בירושם, אין דווקא מזיד. וכן כתב הרמב״ם בפירוש המשנה ביומא, זה לשונו, אם מזיד בכיתות מתות בדין ועשה תשובה, תשובה ויום הכיפורים תולים מייסורים ומרקים. וידוע מה שכתב בפירוש הרמב״ם, שימות תיגמר כפרתו, חסר כאן. אם היה עבור חילול השם, אז כשימות תיגמר כפרתו, כמו שכתוב שזה לא עוד מתחפר. רק אם יתכן אמר פסר, אבל צריך לזכור שהרבה דיון אומר שגם חילול השם מתחפר את הקידוש השם. שזה מתקן את מה שאדם עשה. לכן אמר פסוק, מכל חטאותיכם מהרבות שגגות, אפילו לחמרו דאר נאמר שבקרת, אם שגג, בקיצור שאינו חייב על איסור קדים, מה שגם מזיד צריך איסור גדולים. מה שכתוב בספר יקרא דרך השיח, ושאם שגג בקיצור, אמר לא, ליתה בשגג יצור איסור כלל, כמו שכתבנו. זו רק שיטה של עובדיה, לך תמיד לחפש את השיטה המקילה, גם פה. גם בעניין של היסורים, לא רק בעניין ההלכה למעשה כבר יותר עדיף, גם בלימוד הזכות על האדם, הוא פוסק של ההלכה, שאדם שעבר ביסור הכרת בשוגג, עשה תשובה ומתחפר לו. רק במזיד צריך את היסורים, הוא אמר בשוגג, ולא כמו שכתוב בספר השני, שיש יסורים גם בשוגג, רק יסורים קלים. נקרא עוד קצת, יש לנו עוד קצת זמן, אז נמשיך עוד מעט. דרוש בית לעשרת ימי תשובה. יושע השם ממצור קרוב ויותו קרוב. בגמרא ראש השונה, אמר רבא בר אבוה, מה זה קרוב ויותו קרוב? מתי השם קרוב? אלא עשרת ימי תשובה שבין ראש השנה ליום כיפור. בגמרא ראש השנה כתוב, עכשיו בינתיים מוכנים לה. לא שם בינתיים, כדי לכל אלה נוויות שבעולם לא נוכלים בו. תקשור פרשים. הרי חזקי המלך יהודה נגזר עליו מכאן שלא נשא אישה, וחזר בו וקיבל עליו
נישא אישה והתפלל הקדוש ברוך הוא את בקשתו נתנו לו עוד 15 שנה. היה בניסן, כמו שאמר בשעות הבא, הוא לא חזר בעשרת ימים בתשובה, הוא חזר רק בפסח, איך זה מועיל? הוא לא חזר בעשרת ימים בתשובה, הוא חזר רק בפסח. טוב, יש את כל בגמרא כתוב, לא כך הבנתי למה, הרי כתוב בגמרא שיפה שמה תפילה, בין לפני גזר דין גם לאחר גזר דין. אני רואה את הרב בפשיטות, מה שאמרו רבי השנה, על בית אלים. וזה בא במנחה, אין לו מתחפר. מתחפר בדברי תורה, וכאן אמרו אפילו לגבי אלה היום, זה רק רבנות. זה לא במנחה, אבל חזקיהו שאלה זכות של תורה, של אמרת ולמד, יאמרו בסנהדרין. שבימיו של מלך חזקיהו בית קומידן לא באר שבע, ולא מצאו עם ארץ. לא מצאו תינוק ותינוק איש ואישה שלו במדינת תומה וטהרה. וחופה לא של סנחריב. מפני שנה של חזקיהו שאלה לגבי כנסיות המדרש שגם בלילות עמדו שנעץ חרב על פתח בית המדרש אמר מי שלא יחזיק בתורה דגל בחדר ועוד הייתה ידו נטויה ללמוד תורה וללמד לכך ולא ישתגן לבטל גזרות רבים שאני גזר עליו ולאו אך יש ליישב על פי מה שכתב הרב בינה לעיתים שהשם מהעבר מסתלק עבור מפשע לגבי בלי אשר שבו שמנו זה מה שהם אומרים ולראה לעיתים אומר שתשובה מאהבה לא צריך את כל, כל האיסורים כי התשובה מאהבה הזדונות הופכות פיות זכויות אז מילא לא צריך כבר אז אחרי שכל הגזור מותר לגמרי כל הכל נקרא גזור לא לגמרי מה שאין כאן שהוא אמירה שעשה זדונות רק אל יגרות כי זה יש לו פשיטות שחזקי המלך עזר בתשובה מאהבה ובכל העבורות עשויות, ולכן גדול דינו לגמרי. ושוב ראיתי שכך תרץ הגאון רבי יצחק יוחנן של הערב. עכשיו רוצה לומר, על כך זה שתורה היא מחפרת, מתקנת. אז סמך זה הוא מביא גם את הדרישה האמיתית, הפשוטה, מה ש... מוריי ורבותיי, רוב קדוש, מותר לא עלינו לחנך את בנינו בתלמודי תורה בישיבות, כמו שכתוב שילנת על בניך. ואז התקיים בנה פסוק מכל בנייך עמודי השם ורב שם בנייך בואו וראו מה אמור חזר לאדוני דוד המלך מדרשה וחשבת אמור אמר רבין אין אנו יכולים לעמוד על פי השם דוד פעם קורא את עצמו אני ואביון כמו שנאמר עצי על השם וזכה אני כי אני ואביון לפעמים קורא את עצמו מלך השם ברוסך ישמח מלך ובשבילך מה יגידו בקיצור איך זה קורה? פעם הוא קורא לעצמו מלך, פעם קורא לעצמו אני. הכיצד? בשעה שהיה צורכי ברוך הקודש ויראה שמלכים צדיקים יוצאים לך לרצאו, כגון עשה יהושפט, חזקיהו ויאשיהו. היה שמח, קורא את עצמו מלך. לכן אומר אלוקים, משפטיך למלך כן. בשעה שהיה צורכי ברוך הקודש ויראה שיצא ממך לרצאו, מלכים רשאים, כגון אחז, מנשה, עמון, מלכים. אז הוא קורא לעצמו אני ואביון. כמו שנאמר, תפילה להעניק יהיה טוב ללמד לך. זאת אומרת, הגר"א אומר שהבנים של האדם, אז אנחנו יודעים שברא מזכה הברוח. הגר"א מחדש שגם ברא מעניש את הברוח. ללמד לך של אדם מורשה ושמח, ומי שיש לו מזרעו בנים תלמידי חכמים וצדיקים. ולך אני ראויון, כאדם שבנה מסתכלים לך, וכן מן התורה ומצוות, מחדש שבת ויום טוב, וכל דברי תורה שעושה להשם. ערובה לזכות הבנים שעוסקים בתורה וצדיקים, זה פשוט. להכניס אותם למוסדות שמחרטים אותם לתחת מתורה, ישיבות. כי חנוך למה, על פי דרכו גם כסכים לעשו ממנה, אברהם מזכה רבה. פה יש עוד, ראשית רבה, אברהם ודוד, שניהם אמרו דבר אחד, אברהם אמר, השם אלוקים, מה תיתן לי בנתי הולך הרי? אמר לו כאן, אברהם שלם, אם עתידים לצאת מבניי, בנים אשר יהיה הכי סוחה, מותר לי שאנוכי הולך הרי, אבל דוד אמר, חקריני כן, ודע לבבי. וראים דרך בעצם ביחד דרך עולם, אמר לך לאבון שלנו, עתיד אני להם בנים שיצרו לך, מותר שתרחם בדרך עולם. שאני אמות ולא יהיה לי בנים כבר. שובינו אלוקי אישינו, הלא אתה תשוב את חיינו. ספר ברית יעקב פיטוסי, כתב בשם הרב ברך יצחק, שיקשו המפרשים, למאן דאמר, בעלי חיים להתאחד. איך אתה בתורי תשובה לאדם שחטא? הרי הוא נדחה, ולמה הוא חוזר ונדחה? ותירץ.
מעניינת שאלה, שם זה הלכה בבעלי חיים, בקורבנות. אלא הוא כנראה למד, כמו שכתוב בידי רבה, שבראש השנה האדם הוא כמו קורבן, הולך להיות כמו קורבן, כמו שכתוב ועשיתם, אבל אז לכן הוא שאל את השאלה שלו, כיוון שהוא כמו קורבן, הוא שאל את הכלל הראשון בכל. אבל אדם שאלי, אף שהוא מתחמים את ה... זה מנהל התחיית המתים. בגלל שאצל האדם יהיה תחיית המתים, אז גם כן בחייו, הוא לא מתחיל. זה מה כתוב שוויד לבקי שינה. ואין לומר שבא לכם מתחיל. ולא מעלה תשובה, כי מה שבא לכם מתחיל גם האדם ילחם ולא תהיה לתשובה. כי לא אתה תשאותך יעינו, יש תחיית המתים. מלא רואים, כי האמת היא ככה, רשע נקרא מת, אולי זה לא מתכוון, כמו ראשית חכמה מסביר למה אנחנו כל יום מזכירים ב-18 וחיי המתים, זה חשוב מאוד לדעת, כי אדם שהוא רשע נקרא מת, שיכול להתחרור בשביל ולהתחיות ולחיות. בכלל קשה לי על זה, מה שכתוב בסדרים, אמר לא אומר חבר, נחל חלב, ופריש קובעת, אמיר בתוך הזה, עבורת ולתחיית אחר, רואים שגם לגבי אדם הוא אומר ולתחיית אחר, הוא אומר, לא, לא שהאדם נתחיל, אלא הקורבן שלו נתחיל. זה כמו בעלי חיים נתחיל. שוב, בכלל, הרמב״ם בכלל לא פסק כמו אולה. וכתב שמיר דעתו חזר בתשובה קרובה קשה. שאף עוד קשה נתחיל הקורבן מעתיים, חזר ונראה הלכה רוכבת, רווחת שבעלי חיים נתחיל בכלל. אין בעלי חיים נתחיל. בכלל, יש אפשר, זה רוצה להגיד ככה. וזה יש לפרש הפסוק, למען שמך השם, וסלחת לבני כי רבו, כי הלכה היא כמורה ולא כמורה ביוחנן. כן, אני מכירה בסביב להם בלכה עם ילכים. זה כבר דרושי, זה כבר... ולאו אחי לא קשה מידי לבני תשובה, בגלל ירחמון, ישבת את השם לא כמו שבת וכל לא בשבת שבו לא יוחנן כבר. חי אני אשם עם הפוזר, נוח הרשע, כי משהו השם אל הרגע, שוב ושוב זה אחרי מראים לנו את המות, כי הוא בית ישראל. הוא מישהו במשרד? ורוצה להגיד, לפי הפלפולים, פלפול כזה, יש לנו כלל, כל שבידו, מתי זה נתחיל, הוא לא יכול לתקן את זה, אבל אם בידו, כל רגע יכול, על ידי תשובה יכול כל רגע. יש שאלה מעניינת. אנחנו... הרב אביעד שר שלום ספר מונח לחבים, קרוב לסוף פרק הבית שאל. אנחנו עוד כל העת את קדושה כולה כבר לא נספיק היום, אבל השאלה הזאת שאלה מעניינת מאוד מבחינה היסטורית. למה בספר מלכים לא נזכר מאומה שמנשה שנפל בידי שרי הצבא של מלך אשור וייסו אותו וחזר בתשובה רק בדברי הימים בא סיפור המעשה הזה שהוא חזר בתשובה על ידי זה שנפל בשבי וייסו אותו אז הוא מתרץ ככה, מה שאמרו בו על התורה ירמיהו כתב ספר מלכים הנה גם אחר שמאז שרי הצבא בתשובה נשארו רבים אלה שהחטיא אותם עובדי עבודה זרה, כל החטאים באו בגללו. הוא אמירה באלמר, הוא אמר להם לחזור בתשובה ולעזור. לכן ימיהו לא רוצה לספר על התשובה של מנשה, בגלל שהחטא של מנשה נשאר בעולם. אף אחד קשור לעצמו חזר בתשובה, אבל החטא שלו נשאר בעולם. עזרא הסופר, כבר קרה היו אחר, הם בהתפרט יצרה של עבודה זרה, אז כבר לא נשאר. מי שעבוד עבודה זרה, אז התשובה שלו הועילה. היום הוא מספר בזה בסרט דרך ארץ. כתוב מדור אחד בגן עדן של בעלי תשובה, בראשם מנשה בן חזקיהו. מנשה בן חזקיהו יותר זהב גדולה בראשו.
הם לומדים שהתשובה של מנשה התקבלה לגבי לפי המדרש הזה, שחיקל את התפקיד בגן עדן לשבת עם הגולי תשובה. אז לא, עוד קטע שאתה מצליח אולי לקרוא. אנחנו עוד שתי דקות אנחנו נראים. אמרו אבותינו, אין לך דבר שעומד לפני בעלי תשובה. עוד פעם, בעלי תשובה. קודם כל דיברנו בשיעור הקודם, דיברנו הרבה על הנושא הזה, על החשיבות של בעלי התשובה, שבחינה מסוימת יותר חשובה מצדקות גמורה. הבאו מהמקום שבעלי תשובה עומדים הצדיקים והם יכולים לעמוד. כן, אין לך דבר שעומד לפני בעלי תשובה, לא אין לך דבר שעומד לפני תשובה, אלא בעלי תשובה. זה חידוש הלשון שלנו, ירושלמי מכאן, בעלי תשובה, ולא רק תשובה, אלא בעלי תשובה. בעלי תשובה. אז מנשה כאן, מה שהזכרנו את מנשה, אנחנו... זה בעלי תשובה, טוב, מנשה כבר... הזדמנות אחרת, השם יתגבר עליו.